שלום, הסרטון הבא יהיה במשפט לא יוביל, בוא נראה את התרגיל. נניח כי f שלמה ו-f תג חסומה, כך ש-f תג בנקודה 1 שווה 1 מינוס i ו-f בנקודה 1 שווה מינוס i, מצא את f0. אוקיי, אז בוא נתחיל, הסתכלו, ברגע שאומרים לי את המילה שלמה ועניין של חסימות, שלם וחסום, זה לא יוביל אומר לי שהוא קבוע, הבעיה שאמרו לי על f שהיא שלמה ועל f תג שהיא חסומה. אבל זה לא כל כך נורא. כי מזה ש-f שלמה, אני יכול להגיד ש-f תג היא שלמה, זה משפטון שהוכחנו בתרגילים קודמים. עכשיו יש לי את העובדה הבאה, f תג היא שלמה ו-f תג היא חסומה, זה נתון שהיא חסומה. שלמה אמרנו עכשיו, חסומה אמרנו, שלמה וחסומה, אני יכול להגיד שהפונקציה שהיא f תג היא קבועה. כן, זה לא יוביל. קבוע. עכשיו, מה זה אומר שהיא קבועה? זה אומר שלכל z היא שווה לאיזשהו a קבוע. אוקיי. מה עכשיו אני... עכשיו אני יודע שהיא קבועה, ויש לי שתי דברים שאני יגיד מזה. אחד, זה שאני יודע כמה a שווה, כי אומרים לי שבין נקודה מסוימת היא שווה 1 מינוס i. עכשיו, אם היא לכל... ערך של Z נותנת את אותו ערך, אז גם בכל שאר נקודות היא תיתן 1 מינוס I. לכן אני מבין ש-A זה 1 מינוס I. יפה. מה עוד דבר שאני יודע, חוץ מזה שאני יודע ש-F tag זה 1 מינוס I לכל Z, אני יודע את הדבר הבא. בגלל ש-F tag Z זה A, אני יכול להגיד, אני חושב שזה אינטגרל לפי Z בשני אגפים, אני אקבל פה F של Z פה, A של Z ועוד איזשהו קבוע נקרא לו B. נכון? אז אם אני יודע ש-f tag z זה a, אז f של z שאני עושה אינטגרל זה az ועוד b לכל z. יפה, עכשיו, a אמרנו מה זה, כי a אמרנו שזה 1 מינוס i גילינו, אז אני יכול להציב פה 1 מינוס i ולקבל ש-f, אני בטוח שלכל z זה 1 מינוס i כפול z ועוד b. מה שחסר לי זה להבין מה זה b, אבל גם זה לא כל כך בעייתי, כי אני יודע בנקודה הספציפית אחת שהערך של f זה מינוס i, אז בוא נציב 1 בזדים, ונשווה את התוצאה פה למינוס i. אז כשאני עושה את זה, הנה מינוס i, פה הצבתי בזדים 1, זה מה שקיבלתי. שימו לב שהמינוס i והמינוס i מתבטל, אני אקבל, יעביר את האחד אגף, אקבל ש-b שווה מינוס 1. אז עכשיו אני יודע מה זה f של z לגמרי. זה 1 מינוס i כפול z, מינוס 1. יפה. כן, זה... מכאן עובר. עכשיו שואלים אותי מה זה f0? אוקיי, אז בואו נציב 0 ב-z ונראה, אז פה זה יוצא 0. f של 0 זה כמובן מינוס 1. יפה. אז פה אנחנו מסיימים ושיהיה לכם הרבה הרבה בהצלחה. יאללה, חתכתי.